לא מבינה, מה אתן עושות? מה אתן מנסות לעשות? מגבת קצת תוכן. אתם כל היום רק ליד הבופה. מה התחושות שלך לגבי היום? וואי, התרגשות שיא. מרגש לראות פה את כולם. האמת שאני מאוד מתרגשת. אנחנו מסיימות את העשור השלישי. מה אני עושה פה בלי להיות פה באמת, בלי להיות המדריכה של השכבה הכי טובה בעולם הזה. וואי, מטורף, טירוף חושים, פשוט טירוף חושים מה שקורה פה. מרגש אותי המעמד. מרגש אותי. מה את חושבת על מחזור כ"ו? וואו, מחזור נדיר. עם מלא של מחזור באמת. זה רמה שלא הייתה פה, זה איכות מסוג אחר. מחזור כ"ו זה המחזור הכי טוב שנראה באולפן להצביע מעלות. כפרה עליכם, עפיפון בלי חוט אבל נשמות הכי טהורות שיש. איכותי מאוד, בנות איכותיות. מי המחזור שהכי פחות התחברת אליו? וואו, מחזור כ"ג, כ"ד. מחזור כ"ד. מחזור כ"ג. וואו. המחזור של שבט רפאל. וואי, אולי נצנזר.